שלום, שמי דוקטור סאם חמיס, פיזיותרפיסט מוסמך, מומחה לניתוח תנועה. בסרטון זה אני אתן טיפ לגבי טכניקת ריצה. מכיוון שאנחנו יודעים שאין העדפה מוחלטת לטכניקה אחת לעומת טכניקה שנייה, חייבים להיות מודעים לזה שהטכניקה גם צריכה להיות מותאמת לפציעה. זאת אומרת, היום על סמך המחקרים נכון להמליץ לרצים לשנות טכניקה זמנית בהתאם לפציעה. טכניקה, לשנות את הטכניקה אם אתם נוחתים על האצבעות או על העקב, בהתאם לסוג הפציעה שיש לכם. לדוגמה, יש לכם פגיעה בגיד אכילס, אנחנו יודעים שנחיתה על כף רגל הקדמית תגרום לעומס אדיר על גיד אכילס. אז אם אתם סובלים מפגיעה בגיד אכילס, לעבור זמנית לנעליים ולריצה על העקב, יוריד לכם עומס מגיד אכילס. אז לכן, חשוב להתאים את הטכניקה בהתאם לסוג הפציעה ובהתאם לסוג הרקמה האנטומית שנפגעה. תתייעצו עם הפיזיותרפיסטים, תבינו איזה סוג פציעה יש לכם ותראו האם הטכניקה תשפיע על הפגיעה האנטומית שנפגעה ולטפל בכך. תודה שהקשבתם.